אנחנו בוחנים עכשיו בקפדנות את ההשלכות המקיפות של המבצע הזה על המשק ועל התקציב. מבדיקות ראשוניות שלנו, אנחנו מעריכים במידה גדולה מאוד של ודאות שנוכל להכיל את עלויות המבצע מתקציב 2014. במדינה שיש בה חוסן כלכלי, הוצאות בלתי צפויות, שנובעות מאירועים ביטחוניים, נלקחות מראש בחשבון. אני רוצה להדגיש שוב, לא יועלו מיסים. המשק זקוק עכשיו למנועי צמיחה, לא למשקולות על רגלי האזרחים, ואין שום סיבה להעלאת מיסים בעת הזו. אני שומע סימני שאלה, איך ישפיע המבצע על הכלכלה הישראלית. אם אתם רוצים לדעת את התשובה, תבדקו את העבר. אחרי לבנון השנייה, אחרי עופרת יצוקה, אחרי עמוד ענן, תמיד הייתה קפיצה מיידית וחזקה בתוצר ובפעילות המשקית. המשק הישראלי הוא תוסס, הוא חזק, יש לו יסודות טובים, יש לנו את כל הסיבות להאמין שזה מה שיקרה גם הפעם. אני לא אעמיד פנים שהמבצע לא יוצר דיון מחודש בסדר העדיפויות הלאומי. למערכת הביטחון יש דרישות שלא היו לה קודם, וזה לגיטימי, רק שמדינות לא מנוהלות רק לפי מצבי רוח. אנחנו עובדים צמוד עם מערכת הביטחון, יהיה תקציב לטיפול במנהרות, יהיה תקציב להגנת יישובי הדרום, אנחנו לא נחסוך במקומות שאפשר לחסוך ממערכת הביטחון, בעינינו נמצאים באזורים אחרים לגמרי בתוך המערכת. אני רוצה בהזדמנות זו לסיום לקרוא מפה לתושבי מדינת ישראל, צאו לחופשה בארץ. עכשיו אוגוסט, יש לנו ארץ יפהפייה עם אתרי תיירות נהדרים ושירותי תיירות נהדרים מרמת הגולן ועד אילת, ובעת הזאת זה גם מעשה ציוני תיירות פנים. במקום שהכסף הזה ילך לטורקים, שילך לסייע לעסקים ישראלים ולמקומות עבודה שבהם עובדים ישראלים.